העיניים והמבט, וכל כך חשוב, אז נדבר על ניתוח אפפיים, האם שקלתם פעם? רגע, לא צריך עוד, חכו. דוקטור רון עזריה, מה שלומך? אני בסדר גמור. ניתוח אפפיים, כמה זה חשוב לעשות את זה במקום הנכון, שלא ישנה לנו את המבט, שבאמת יעשה שיפור ולא נזק. אוקיי, קודם כל זה מאוד חשוב להגדיר מה הבעיה באפפיים, ולמה אנחנו רוצים לשנות את האפפיים. האפפיים ועיניים הם מכלול של מצח, של גבות, של האפף העליון, של אריסים. העין עצמה, הצורה של העין, הצורה של השקד, או העין עגולה ועייפה, והאפף התחתון. עכשיו, העיניים, כמו שכולם אומרים, זה דבר, איבר שהוא מאוד מדבר. אנחנו מסתכלים אחד על השני, העיניים כבר מספרות לנו את הסיפור שעומד מאחורי הבן אדם. ולא פעם אנחנו מחפשים דרך לשנות את המראה הזה. עכשיו, לא תמיד אנחנו... בדרך כלל אנשים אומרים לי, כן, זה ניתוח. אני אומר, לא תמיד צריך רק ניתוח. יש הרבה דברים שאנחנו יכולים לעשות, לשנות את המכלול הזה, גם בצורה לא ניתוחית. לאו דווקא ללכת ומיד לעבור איזושהי פרוצדורה עם חתכים וסימנים ופצעים. באיזה רגע זה מתאים באמת? אוקיי, למשל, נשים, ולא משנה מה גילם, אנחנו מאוד אוהבים לראות את הגבות שיש להם צורה של כמו וי, שזאת אומרת, החלק החיצוני של הגבה צריכה להיות קצת יותר מוגבעת מהעצם, הרכס הגרמי של העין. עכשיו, במידה וזה לא קורה והגבה היא קצת נמוכה ונותנת לנו מראה עייף, אני יכול לטפל בזה בצורה נורא פשוטה על ידי הזרקת בוטוקס. במקום הנכון, כי אם במקום הלא נכון זה עושה את ההפך, נכון? אוקיי, זה נפילה. זהו, צריך לדעת איפה להזריק את הבוטוקס ולא לקבל איזושהי צורה שהיא לא נכונה. פה למשל רואים אישה שעשתה איזשהו מילוי לאפף התחתון כדי לחסות או למסך את החסר הזה, את המרזב הזה שנוצר בין השקית לבין הלחי. יפה. שזה גם דבר שהוא אפשרי, הוא דבר זמני, הוא לא דבר קבוע, צריך לחזור על זה מדי פעם. אבל שוב, פעולה נורא פשוטה, עושים את זה במשרד, זה בלי אשפוז, בלי ניתוח, בלי הרדמה. עושים את הטיפולים האלה והולכים, ממשיכים את יום העבודה הרגיל. ובאיזה שלב כן צריך כבר ניתוח? אוקיי, כאשר אנחנו מדברים על בעיה שהיא בעיה קצת יותר מכמה הזרקות ופתרנו, או אפילו כמו פילינג למשל, כמטוטים עדינים באפף התחתון, אז צריך למתוח. למתוח ולהוציא אור ולהוציא רקמה. כשאנחנו מדברים על הוצאת רקמה, אני מדבר על אור ואני מדבר על רקמת שומן. השקיות האלה הידועות באפפיים התחתונות, שבאמת לא תמיד אני יכול לפתור אותן בצורה אחרת, אלא בניתוח. ואז אני מציע, אוקיי, בואו נעשה ניתוח שבו אנחנו נוציא את העודפים של האור מהאפף העליון, ניצור איזשהו כפל מאוד מאוד עדין לאורך קו הריסים. יש נשים שאני גם אציע להם בכלל לשנות את מבנה העין, אם העין מסתיימת בצורה עגולה ליד האישון, בואו נמתח אותה, נרים אותה קצת, ניתן לה את הזווית היפה הזאת שחסרה, את המראה השקד היפה. ואת האפף התחתון, לפעמים אנחנו צריכים למתוח אותו. כמו כל דבר, גם האפפיים יודעות, עם הזמן קצת להיחלש, ליפול, לראות היפות, לרדת למטה ולתת כל מיני מראה כזה של ארסל, מתוח, מלא. אז פעולה נורא פשוטה, ניתוח יחסית פשוט, בהרדמה מקומית, ואנחנו יכולים ליצור מראה הרבה יותר אלגנטי. זה גם יכול להיות בעיה שכבר האפאף ממש מכסה, האפפיים ממש מכסים את העיניים ואתה קשה לראות, נכון? כמו אולמרט למשל, נכון? זה היה מקרה. אנשים שמגיעים גם מבחינה רפואית, גם קופות החולים נותנות איזשהו כיסוי ביטוחי לאנשים, שיש להם כבר בעיה בשדות ראייה, זאת אומרת, הכובד של האפפיים העליונות מפריעות להם בראייה, במיוחד בלילה שכבר עייפים ונמאס למתוח כל הזמן, להרים את הגבות למעלה ולמתוח את העיניים. ואיפור, דבר נורא פשוט, איפור ששמים בעין העליונה, באפף העליון, והוא כל הזמן נמרח. אז יש נשים שאומרות לי, תשמע, לפני הניתוח לא יכולתי לאפר את האפף, עכשיו אני יכולה כבר לעשות איפור, להיות סקסית לבעלי. אבל יש משהו שאנחנו יכולות לעשות כדי יכולים לעשות כדי לדחות את הקץ? אנחנו טוענים שטיפולים בבוטוקס, הרי בוטוקס מחליש את השרירים שעובדים למטה, מורידים למטה. והטענה אומרת שאם אנחנו נתחיל טיפולים בבוטוקס בשלב מוקדם בחיים, יחסית, יכול להיות שאנחנו נגיע לדחייה מתישהו של הצורך בניתוח או במשהו הרבה יותר מסובך כדי לתקן. שתיית נוזלים חשוב?
שתיית נוזלים, הידרציה, שימון של האור, טיפולים קוסמטיים נכונים באור. עישון גם עושה נזק, נכון? עישון זה, זה, זה סדרה של נזקים. לאור הוא לא בדיוק עוזר. הוא... כל הגורמים הסביבתיים, הזיהום אוויר, תזונה, מים, כל הדברים האלה משפיעים, גם ישפיעו על העיניים. אלרגיות למיניהם, אם אנחנו לא מטפלים בתגובות אלרגיות שידוע לנו שאנחנו סובלים מהם, אנחנו כל הזמן העיניים, כל הזמן עובדות, כל הזמן... אני יכולה להגיד לך שכשאני אוכלת מלחים לפני השינה, סושי, סויה, כל המלחים, אני קמה בבוקר ממש עם נפיחויות, שקיות ממש מתחת לעיניים. נכון. זה סופח אחרי הנוזלים וממש רואים את זה. נכון, הבוקר הוא בדרך כלל קטסטרופלי לעיניים. הכל תלוי מי אוכלים את הסושי בערב. עם מי? ומה קורה אחרי הסושי? לא. אם יש חפוז אחרי הסושי, הכל בסדר. אם יש חפוז, אז המלחים נספגים, ומי נורא לי בכלל, והכל בסדר. תודה על הפאנל. בוטוקס חשוב לשקול לפני ניתוח וללכת שוב למנתח הנכון.